שלום לכולם, ערן מהסדנה לעבודות גבס. מתחת לטלוויזיה הייתה פה שידה שהוצאתי אותה, שהרעיון הכללי הוא לבנות פה שני מדפים על כל האורך הזה, מדפי גבס. אחד יהיה בגובה הזה, השני יהיה מתחת לשקעים, שנוכל להמשיך ולתפעל אותם. יהיו פה כמה אלמנטים שיסתירו את השקעים, וזה הרעיון הכללי. המדפים יהיו באורך של 2.72 סנטימטר, וצריך לחזק אותם. אפשר לשים פרופילים, אבל עדיין זה לא יהיה החיזוק האולטימטיבי שאנחנו מחפשים. לתוך הפרופילים עצמם, אני הולך להשתמש בפרופיל של 7 סנטימטר, שבסופו של דבר גבס וגבס ייתן לנו עובי של 10 סנטימטר. זה קצת פחות מ10 סנטימטר, אבל לוקחים בחשבון את הפינות והשפכטל, וזה מגיע לעובי של 10 סנטימטר. על מנת לחזק מדף, על מנת לחזק קיר גבס, באופן כללי משתמשים עץ שהמינימום הוא 5x5, והעץ הזה למעשה נכנס לתוך הפרופיל בצורה כזאת. אחרי שנחתוך אותו למידות ומבריגים אותו מכאן, והוא פשוט יושב כמו שאתם מניחים פרופיל, רק פרופיל שיש עץ בתוכו, והדבר הזה גורם לקונסטרוקציה להיות מחוזקת מאוד, ואחרי שמניחים את הלוחות גבס, אחרי שמבריגים אותם, הבורג עובר את הפח ומתקבע גם לעץ, זאת אומרת שהגבס נלחץ עם הבורג שלו לכיוון העץ. איפה אתם נתקלים בזה הרבה? זה הגיע מארצות הברית. ארצות הברית מחיצות גבס בתוך המטבח, מחזקים אותם עם עץ בתוך הפרופילי מתכת, מתי שעושים את הפרופילי מתכת, ולזה אפשר כבר לתפוס ארונות מטבח בכל משקל. חשוב להקפיד שהעץ יהיה כיחידה אחת ולא במקטעים, כי אז אנחנו מאבדים את החיזוק. אז כל מחיצת גבס שאתם רוצים לחזק אותה בצורה אולטימטיבית, מכניסים עץ לתוך הפרופיל, וחשוב שיהיה עץ חזק. בואו נתחיל. אוקיי, אז את חתיכת עץ 5x5 חתכתי כבר, אני מכניס רק לראות שהכל בסדר. אני לוקח את הפרופיל האמצעי, מכניס את העץ לתוכו, שם אותו במקום באמצע, אנחנו נמקם, העץ עדיין חופשי, אני אביא אותו לחלק העליון, כי אחר כך אנחנו נרים את זה בצורה כזאת. אני אצמיד אותו כמה שיותר לחלק העליון. כמה שיותר לחלק העליון, ונבריג מפה, בחזית. 5-6 ברגים, זה מספיק לנו. אותו דבר אנחנו עושים בפרופיל שבקצה. אמצע וקצה. במדף השני אותו סיפור, אמצע וקצה. בקיר אין צורך לעשות את זה, הוא כבר מעוגן עם דיבלים לתוך הזה. בואו נפחפך את זה רק. מה שנשאר לנו כעת זה לשים את הפרופיל בצורה מדויקת יותר ולהגן אותו עם בורג פח. אחד מלמעלה ואחד מלמטה, ואתם מסודרים. ניקח חתיכת גבס על מנת לאפס את זה בצורה אולטימטיבית, גבס שאנחנו עובדים איתו. אני אשים אותו פה בקצה, אני אראה שאני בקו 0. יכין את הג'אבקה שלי, ג'אבקה שמהדקת לנו את שני המתכות בעוצמה. נעלתי את שני המתכות במידה שלי, ועכשיו אני יכול להבריג את החלק העליון. אני אשתדל לשים את בורג הפח כמה שיותר בפנים, שלא ישבור לי את הגבס.
הופה. זה הקונסטרוקציה של המדף הראשון מוכנה. עכשיו אני אעדיף את החיתוך לעשות מהחלק העליון, זה הרבה יותר נוח. אז אני אהפוך את הפלטה בזהירות על הנברשות. היד שלי למטה משמשת כסטופר. בורג אחד מספיק, עכשיו אמצע, קצה, קצה, ורק אחר כך אנחנו נתפור, כי אנחנו רוצים קודם כל לתת בלנס ללוח. איך אנחנו עובדים עם פינת אפס? אנחנו מצמידים אותה, לא יותר מדי בשביל לא לעוות אותה. פשוט אני מצמיד אותה עד שאני נוגע בגבס, ואני מבריג אותה באזור שיש לי פח, לא בחורים. כי בחורים הבורג פשוט יעבור את החור.
מה שאנחנו נעשה עכשיו, נתחיל להחליק את השפכטל. נחליק אותו או עם אמצעי, יש איזו ידית כזאת שמחזיקה לנו את הנייר זכוכית. אפשר להתחיל להחליק, אנחנו נחליק יד אחת מחליקה, יד שנייה מרגישה. זה הסנסור הכי טוב שיש לנו. נייר 120, כמובן מסכה, מי שרגיש שישים גם כפפות, ומברשת שננקה אחר כך ונרכז את כל האבק. אפשר לשאוב את זה עם שואב אבק, אפשר פשוט לאיזה יאה. בואו נתחיל. לייבוש אתם ממתינים כיממה, אחר כך אתם יכולים להתייחס לזה כאל מדף רגיל, להניח את הדברים שלכם. אני כבר הכנסתי את החיווטים באופן פרוביזורי רק בשביל לראות שהכל באמת עובד. אהבתם את הסרטון, תנו לייק, שתפו את זה למי שאתם חושבים שזה יכול לעניין אותו, ומי שעוד לא מנוי על הערוץ מוזמן להשתתף ולהיכנס כמנוי, ותודה רבה.